אז מה קורה חתולים וכלבים? מה קורה? כאן חתול וכלב בסרטון חדש. בסרטון של היום אנחנו עושים לכם מה אתה מעדיף? כן, זה אתר מאוד מאוד כיפי. שאני מאמין שרובכם מכירים. נכון. אוקיי, השאלה הראשונה שלנו היא לאכול מזון כלבים או לאכול חציל? תשמעו, אני בתור מישהו ששונא חציל, כאילו, אני מאוד שונא, כן. טוב, תשמעו. וואי, שאלה מעניינת. רגע, שתוק שנייה. שאלה מעניינת. לשים סאב ולייק או למות? איזו שאלה מעניינת. ברור שנלך על לשים סאב ולייק. what the fuck? מה? איך להקיא כל היום? what the fuck? ברור שלשלשל כל היום. אחי, לשלשל. אבל שיט, טעיתי בתשובה. טעיתי בתשובה, שיט. זו אותו שאלה. פאקמן או פינג פונג? זה כאילו להיות במחשב או להיות בחוץ? פאקמן זה גם ביחיד ופינג פונג זה עם חברים. נראה לי פינג פונג. אני לא משחק פינג פונג ולא משחק פאקמן, אבל נראה לי פינג פונג. טוב, אני לוגם לי מהמים. גלו גלו גלו. להיות מעשן גם, וואט טוב. מה? זה גרוע? להיות שתיין? זה גרוע נראה לי באותה מידה. לא, להיות שתיין זה לא כזה נורא. זה גרוע. זה כאילו, לשתות יין, כמו שגריליש בקיצור. אין לי בעיה עם להיות שתיין. יש לי בעיה. להתפרסם באופן משפיל ומגוחך. ברור שלהישאר אלמוני. בייסיקלי, או להיות אדיר אלעד, או להיות בן אדם רגיל. להישאר אלמוני. אני חושב שכרגע זה מה שאנחנו עושים. אני חושב שלא. מתפרסמים באופן משפיל ומגוחך. כי אנחנו פאגינג משפילים את עצמנו. יכול להיות. מה? מה? טוב, בטח כל אלה זה חברי משפחה של אדיר אלעד. כל מי שהצביע פה זה חברי משפחה של אדיר אלעד. סתם. להיות קרח או לא להסתפר בחיים? ראיתי את השאלה הזאת היום בסרטון ביוטיוב. כן. ונראה לי להיות קרח. לא לספר בחיים זה מוגזם. כאילו להיות איש מערות. לא, להיות קרח זה גיוני גם. להיות קרח. להיות קרח. מה? כל 80,000 אנשים שאמרו לא להסתפר בחיים? אתם לא צריכים להסתפר בחיים. עוד לגימה מהמים. הוא סתם דביל, סרט קומדיה. סרט קומדיה, כן. כן. בר רפאלי, אין לי מושג, נראה לי בר רפאלי. את שניהם אני לא כזה. אורז או קוסקוס? לא, קוסקוס. זה תלוי מה יש בצד. אני אוהב כזה קוסקוס בלי כלום עם רוטב פשוט. כן, עם רוטב זה טעים. טוב, יאללה, אני אומר, קוסקוס. 100% אבל אורז יהיה יותר זה. אמרתי לך קוסקוס. כן, אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים לעשות אבן יער ומספריים. מה אתה מעדיף? אבן יער ומספריים. בואו נצח, בין 2, 1, 2, 3. ניצחתי מה אתה מעדיף? וואו! מה אתה מעדיף? לשרת בקרבי בצה"ל, להשתמט וללמוד באוניברסיטה. לשרת בקרבי בצה"ל. תלוי איפה בקרבי. לא, מה זה? זה לתרום למדינה, לשרת בקרבי. לא. אוקיי, זה גייז. בית קרקע או פנטאוז? פנטאוז, זה קל. פנטאוז. להשתתף בכדורגל נשים או לרקוד בלט? מה יש? אחי, תקשיבו. אני לא כזה גמיש, אוקיי? אבל יש לי כזה ציטוט עכשיו מיוטיובר אחר. עוד לגימה מהמים. הוא דביל. יש לי עכשיו ציטוט מיוטיובר שראיתי היום. לרקוד בלט, הוא אמר כזה, אני לא גמיש, אבל בלה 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 בלה, לא זוכר? הדבר היחיד שאני יכולה לעשות בבלט, להרים את הרגל,
להיפצע ולצעוק בלט. זה היה בלט. לצעוק בלט. בלט, בלט, בלט. אוקיי, להשתתף בכדורגל נשים זה הטרדה. נראה לי. חופש גדול. זה כל אלה זה חנונים. חנונים זה לגמרי. חנונים. זה חנונים. אם אתם חנונים, מה אתה שימו מעדיף? סבל, אולי שיט. להיות מכור לווסאבי קליל. מה? אלה, זה מה? אנשים שמכורים זה אנשים, כן. זה אנשים שמכורים. זה אותה שאלה. חופשת סקי, חופשה באילת. תלוי מה עושים בחופשת סקי, תלוי מה עושים חופשה באילת, זה לא שאלה. לעשות אומגה, לעשות אומגה. לא, לעשות סקי. מה? לא יודע. כאילו, אני בחיים שלי לא חוויתי את החוויה של סקי. לא יודע, סקי, אני עשיתי פעם אחת בחרמון. בחרמון. ללכת ללא שיער. אחי, זאת שאלה בכלל? מה? זאת שאלה בכלל? מה, איך עונים על זה? מה? ללכת בלי מכנסיים, מה, אתה הולך לבית ספר עם תחתונים? להישאר שנה בגן, לקפוץ כיתה. להישאר שנה בגן, איך אני איתך להישאר שנה בגן? זה או להיות זה שחוטף ביצים, כי אתה תהיה נמוך, וכולם יהיו, כן, הבנתם? למרות שאם תישארו, כאילו, אם תישארו שנה בגן, יהיה לכם יתרון כזה. יהיה לכם יתרון גובה וזה. אבל לקפוץ כיתה זה אומר שאתה חכם כנראה. כנראה אומר שאתה חכם, נכון? כן, אבל נראה לי להישאר בשנה נראה בגן לי זה שיש... יותר כיף. מה? מה? זה מה? זה כל החנונים. מה? לשאלה הזאת מי שנכנס, הרוב זה חנונים. מה? מה, זה הרבה יותר כיף להישאר בגן. לקבל קולנוע ביתי, לקבל הליקופטר. מה? בטח שקולנוע ביתי. איך? אני לא יודע, מה זה? תעביר שאלה? זה להיות מסטול או להשתכר. תעביר שאלה, זה אותו דבר. טכנית זה אותו דבר. כן. טכנית זה אותו דבר. שתדעו. טכנית כאילו יש הבדל של 100 איש, 1,000 איש שהצביעו, אבל... דרך אגב, גיל מסטול בדרך כלל, כי הוא אלרגי לחלב. לגור בבית עם הרבה מאוד רהיטים, לגור בבית ללא רהיטים. מה? מה? לא יודע. חשבתי תכשיטים. טוב. סמסונג, LG, סמסונג, אחי. כן. אחי, אני בכלל בן אדם של אייפון. מה זה? לאכול קקי, לשתות פיפי. מה? היה בן אדם שפעם ששתה פיפי. לאכול רק בשר אדם נמשך כל חייך למות מרעב. מה? איך? איכשהו, באמת. אחי, דמיין עוד אתה עכשיו, מסעדת גורמה. אוקיי. מגישים לך רגל גיל. אוקיי. מה, אתה תאכל אותה? לא. רגל בן אדם, אתה תאכל אותה? לא. יפה. יש בשר שאני לא אוכל בחיים. בשר אדם. כן, גם... או אם אני אהיה באי בודד עם אנשים, אני אצטרך לאכול את חבריי. די, לאכול לי את המיקרופון! מה אתה מעדיף? ללכת לפנה זה... וואו! כאילו להיות בקבר. אם יש מים מתחת אז אין לי בעיה. תלוי. כאילו אם יש נחל מתחת אז אין לי בעיה. אבל לא יודע, טוב, נעשה... להיות בהופעה של ג'סטין ביבר, פשוט להיות בקבר. what the fuck? קוסמונדה. מה זה? זה בטח כל העולם אומן. וואי, יש כך. פיצה האט. אחי, פיצה פאפג'ינוס. נכון, כי אנחנו... מה? מה? אוקיי, לוותר על המצלמה בטלפון, לוותר על הוואטסאפ בטלפון. על המצלמה? בטח שעל המצלמה. אתם יודעים, בוואטסאפ יש מצלמה. נכון. אבל זה לא יודע, לוותר על המצלמה. לוותר על... כן. מה? מי נכנס לאתר הזה? כל מי שהצביע פה, זה אנשים שאין להם וואטסאפ. כן, כנראה. טישו, נייר טואלט. טישו, נייר טואלט. ניתן למיסטר מקנח תף 24/7 לענות. מה אתה מעדיף? טישו, נייר טואלט? לא הבנתי. טישו זה נייר טואלט. אין לי כוח. טישו זה נייר טואלט. אין לי כוח. ביצה מקושקשת החבית. לא!
בגיצה, כן. ביצה מקושקשת נראה לי. לא, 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 זה ביצת עין, לא ביצה מקושקשת. לא, אני אוהב ביצה מקושקשת. להודות בכל פשע שעשית ממש פעמכם. כאילו אם אתה לא מודה ותופסים אותך זה יותר גרוע, אז נראה לי להודות בכל פשע שעשית. לא להודות בשום פשע, אבל להתאפס בכל שקר שלך. אז אתה כאילו, נראה לי להודות בכל פשע שעשית, ולענש בהתאם. כן, כן. לחמניה או פיתה? לחמניה. לחמניה. פאקינג לחמניה. כאילו, תלוי מה. לעשות סקיו, לעשות... זה כבר היה לנו, אבל... אני הולך טים אומגה. לא יודע. דיכאון קרוני, חרדת מידי. מה? לא אין לי מושג מה שתי הדברים האלה, אני פשוט אדלג. להיות מנחה טלוויזיה, להיות זמר מפורש. לא, להיות מנחה טלוויזיה יותר, לא יודע. דני קושמרו או נועה קירל? דני קושמרו. מה? להיות עיוור או להיות חירש? אני חושב שלהיות חירש. כאילו, תשמע, שניהם זה קשה מאוד. להיות חירש, אני חושב. לא, כן, להיות חירש. להיות עיוור כאילו, חתם בחיים. טוב. אז כן חברים, זה הסרטון היום, מקווה מאוד שנהנתם, שימו לייק סתם, תרשמו לערוץ, למה אני אומר גם שתשימו לייק, כל סרטון אני חוטף, אתם יודעים מה עובר עליי, כן, שימו סאב. טוב, אז שימו סאב ולייק, יאללה ביי.